רבותיי, תדעו לכם, אדם שחי בלי אמונה זה אדם אומלל. היה פעם, יש אנשים גם כן שיהיו בריאים, המוח שלהם קצת גם כן מחופף. היה פעם איזה מישהו, נהג מונית. נהג מונית, עוצר, העלה איזה קליינט שיעלה לאוטו שלו. מי עלה לו לאוטו על המזל שלו? דוס. דוס, דוס, דוס. זה ווינדוס. עם זקן, רב. אז אתם יודעים, איך שבן אדם ככה, שהוא לא בתורה והוא רואה רב, אז רוצה להראות לרב שהוא יותר רב מרב. חייב להגיד לו פסוקים וזה, לא משנה שהוא אומר פסוקים חצי מהקוראן, חצי משם, לא משנה, הוא אומר. כן, הוא אומר, בבל תבוע. כבוד הרב, אני חייב לספר לך משהו. אין דברים כאלה, ראיתי את אלוקים בעיניים. אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, כן. אמר לו, מה ראית? אמר לו, היינו בצבא, יפה מאוד. ישבנו בסקשים, סקי שינה, בשטח. באמצע הלילה, אחד האחרים לחברים נתן צרכה, זה שטח בצפון, יש שם נחשים, שהשם ירחם בשמו ויציל. הצפע לידם הוא בדיחה. הנחש על הרגל של החבר, וזה פסע בינו לבין המוות. לא יודעים, יכולו להציל אותו אחר כך. המפקד הורה שאחד החיילים ייקח ויירה בנחש, וגם אם פגע החבר ברגל מכדור, עדיף מאשר מהנחש. אבל אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, כן. ומה קרה בסוף? אומר לו, אחד החברים שם היה דתי. אמר לו, דני המפקד, אני מתחנן, אל תירא. שנאמר, אל תירא עבדי יעקב. אל תירא. אוקיי, מה אתה רוצה? יש איזה הצעה? יש לך משהו אחר? אמר לו, כן. מה ההצעה? אני אגיד פרק תהילים, ובעזרת השם הנחש ילך. אוקיי, נזדקה אליו. טוב. יש לך רפואה שלמה, נשמה. תגיד תהילים, נראה, אולי, אני לא יודע אם הנחש הזה דתי, אולי לא מבין פרקי תהילים, דבר. רבותיי, הוא אמר שיר למעלות בכוונה גדולה, הנחש הסתובב, ירד והלך. הוא אמר לו, הרב, חבר שלי זה שהנחש היה עליו, מה זה חזר בתשובה? תפילין, שבת, הכל, אתה לא מבין, הוא ראה את הלוקים בעיניים. אמר לו, ומה איתך, מה אתה, למה אתה לא חזרת בתשובה? הוא אמר, הנחש לא היה עליי. אתם מבינים מה הולך כאן? הנחש לא היה עליי, זה היה עליו! אז מה אתה רוצה שאני אשאר בשלח את לכל אחד נחש פרטי? תגיד לי, נמי יבוא אישי. אתה רואה את אלוקים, אתה רואה ריבונו של עולם מה קרה פה? מה? לא, הנחש לא היה עליי. זאת אומרת, כל אחד שלא היה עכשיו בתוך המלחמה, בתוך איזה תופת, אז הוא לא קרה לו, אז קרה למישהו אחר, אז אתה... פתח את העיניים שלך, בן אדם. פתח את העיניים, רבותיי, אם אנחנו לא נפתח את העיניים, זה לא טוב. לא טוב.